כעת התחזית עם עוד שיר שהתפרסם לאחרונה בספר שירים חדש, היום הבליט את גווניו בשקט, הביא עמו תמונת חדר מעובררת. קצבו של הבוקר נמשך כאילו הוא שייך לזמן אחר, חרישי יותר. מכשירי הטלפון דממו, שעות הצהריים הלכו על פני מסך הטלוויזיה הכבויה. קריות הספה, זהו בדיוק הזמן להביט פנימה. ענת קוריאל, והיום נוח יחסית לעונה, בערי הצפון עד 23 מעלות, כנרת 32,